שלום, שמי אמיר פליישמן, אני מוביל קורס מודיעין עסקי תחרותי במרכז הניהול וביטחון במכללת וינגייט ואני רוצה להזמין אתכם להצטרף לאחד הקורסים המרתקים, המקיפים והפרקטיים ביותר שניתנים כיום במגזר העסקי בישראל. מדובר בקורס להשגת מידע בסביבה העסקית תחרותית שבה אתם פעילים לדעת יותר על המתחרים, הלקוחות, הספקים, המוצרים החדשים, הטכנולוגיות החדשות, המגמות החדשות לאסוף את המידע, לנתח אותו, להפיץ אותו בארגון ואחר כך לפרוט אותו לקבלת החלטות אופרטיבית שבסופה מהלכים עסקיים מנצחים. הקורס מאוד ורסטילי, מגיע מעולמות תוכן כמו שיווק, מכירות, טכנולוגיה, סייבר, כלכלה, ניתוח סיכונים ועוד, מועבר על ידי מיטב המרצים בישראל בהיקף של 96 שעות אקדמיות. מי מכם שירצה לאחר מכן לעסוק גם בתחום, יקבל את כל הכלים לעשות זאת. נתראה בקורס.